ובכל זאת כותב רבי יהודה חייט בספרו, למה הקדוש ברוך הוא אסר לכהן גדול אלמנה? כהנים אסורים בגרושה, מותרים באלמנה, אבל כהן גדול אסור גם באלמנה. למה? שמה, הרי הוא יודע את שם המפורש, הוא חייב לדעת אותו בשביל יום הכיפורים, להזכיר את שם המפורש 10 פעמים, אני מזכיר יום הכיפורים. הוא יודע את שם המפורש. שמה בבית המקדש פעם הוא יסתכל על איזו אישה נשואה, וירצה אותה, ויזכיר שם המפורש כדי להרוג את בעלה שתהיה אלמנה שיוכל להתחתן איתה. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה כהן גדול, אני פוחד עליך, גם אתה גם אלמנה אסור. זו הסיבה לאלמנה. עד כמה אין אמונה, אין אמונה, אפילו בצדיק הכי גדול. למלאכיו לא יאמין. אפילו מלאכים ירדו מלמעלה, ראו נשים פה יפהפיות שהתייפייפו, נכשלו אחריהם, ויצאו לתרבות רעה ונגמרו. עז ועז, שני המלאכים האלה, המורים של בלעם בן בעור, שלימדו את כל הכישופים. והראו בני האלוהים ובנות האדם, הנפילים, רחמנא ליצלן. לכהן גדול שנכנס לפני ויפנים ויוצא, לא מאמין הקדוש ברוך הוא. שמא פתאום יראה מישהי, ידלק עליה, ואישה נשואה עוד אשת איש, מה יעשה? לא יחשב הרבה. יזכיר שם המפורש של בעלה, והיא תהיה אלמנה, יגיד הגברת, את אלמנת. זה לא גרושה, זה מותרת. אתה כהן גדול, אסור באלמנה. עד כדי כך תבינו. הקדוש ברוך הוא לא השרה את שמו על אברהם ועל יעקב עד שנפטרו, כי הוא לא מאמין לצדיקים, אומר רש"י. רק על יצחק הזכיר פעם אחת את שמו, כיוון שכבר היה סומה, דינו נחשב כמו מת, אז הזכיר פעם אחת שאמר בפחד אביו יצחק, אלוהי אביו שאמר, פעם אחת הזכיר אותו. הקדוש ברוך הוא לא מאמין, אפילו בצדיקים, הכל יכול, ואל תאמין בעצמך עד יום מותך, עד כדי כך.